קו הציבור, לילה טוב, השעה 2:47 ו-27 שניות. אנחנו מדווחים כעת ברגעים אלו ממש על כניסה של 68 חתיכות לולבים לתוך בני ברק. אנחנו רוצים לשמוע דיווח ישר מכתבנו שנמצא בפינת הרחובות רבי עקיבא חזון איש אחרי האוטובוס שעומד ברמזור השני. שלום כתבנו. ערב טוב לך ולכל המאזינים. אני עכשיו נמצא פה ברחוב רש"י, פינת הרצל, סליחה, פינת הרבש"ח. אני נמצא כעת ברחוב הרש"י. אני רואה שם סוחר של לולבים עומד. בוא ספר לנו, האם הסוחר עומד עם כובע או עם חליפה? הסוחר, למעשה הוא לא עומד, הסוחר יושב, רק הסוחר עומד על הכיסא. הוא עומד מתחת לכיסא או מעל הכיסא? ולמעשה הסוחר שוכב מעל הכיסא. תיקונים הקודמים, הקישו כעת 4. קו הציבור, לילה טוב, אנחנו עומדים כעת לפני מעמד ההיסטורי של חג החנוכה המתקרב ובא לתש"ע. אנחנו רוצים לדווח בדרמטיות על אירוע מיוחד שהתרחש בחג החנוכה הזה לקראת שנת תש"ע, החנוכה הראשון בהיסטוריה שקורה בשנת תש"ע. אנחנו אומרים שלום אליך, כתבנו שנמצא ליד חג החנוכה ההיסטורי הזה שקורה פעם ב10,000 שנה.